כאן נכבד, אנחנו שמחים להודיע לכם שממש ברגעים אלה נודע לנו כי נשיא המדינה מר שמעון פרס הגיע לכאן, למרכז הקונגרסים בחיפה, על מנת לברך את ילדי ישראל. לקבלת נשיא המדינה, הקהל מתבקש לעמוד על רגליו. הורים והורות נפלאים, חג שמח לכולכם. כאן בעיר היפה, אחת מהערים המשגשגות, היפות, המוצלחות ביותר שיש לנו כאן בארץ. העיר הזאת, איזה חיפה, חיפה, איזה מקום נהדר, איזה מקום, הכי כיף להיות פה. 9:30 חושך, כולם במיטות, מקום נהדר ויפה. ילדים, אני, בואי תביא את הדגלים. עדים, אני שמח בשמחתכם. אומרים שמעון, אתה כבר מבוגר, אז אני רוצה לומר להורים ולילדים, אני רק בגיל 60 הפסקתי לאכול מטרנה, אז אני כמוכם. וגם בתקופתי, בתקופתי, גם אני הייתי בפסטיגל. או, גם פה יש אנשים, יפה מאוד. גם, תודה רבה ילדים, תודה רבה הורים. בואו, יש פה הורים שעוד דקה מתקמתים, בואו נסיים את הדבר הזה. יש פה הורים חצי נוחרים, במיוחד אהבות. אבא, אתה נהנה? בטח אבא. מה שאני רוצה לומר, שגם בתקופתי היה פסטיגל. אני לא אשכח, הייתי בפסטיגל שיהודה מכבי נתן מכות לאנטיוכוס וכיסח אותו. חג שמח, כל טוב, שיהיה לנו חנוכה נפלא, שנת שלום וביטחון, הצלחה, כלכלה טובה, חברה בריאה, שימו לב לירידה.